חושב שהשכל שלו צודק, עוד יותר טוב. מה, אתה מנסה לערער לו את האמונה באמצעות השכל? ואז אומר לו, לא, לא, אבל תמשיך להאמין עם שכל? מבינים את העניין? כי אם מישהו מאמין עם שכל, מה אכפת לך שהוא מאמין עם שכל? אתה אומר שצריך להאמין אפילו בלי שכל. אתה צריך להאמין אפילו בלי שכל. אז מה אכפת לך שמישהו מאמין עם שכל? למה אתה טורח להסביר למה כל התשובות של הרבנים הם שטות? למה אתה טורח להסביר? והתשובה היא שרבי נחמן לא אמר שצריך להאמין אפילו בלי שכל. רבי נחמן אמר שצריך להאמין רק בלי שכל. אם רבי נחמן היה אומר, תדע לך שאפילו אם תגיע לשאלה של התשובה, תאמין. אז רבי נחמן מוכל כמו כולם, כן? רבי נחמן לא אמר, צריך להאמין אפילו בלי שכל. רבי נחמן אמר, אתה חייב להאמין נגד השכל. קודם כל תבין למה זה נגד ההיגיון. קודם כל תבין למה לומר שאלוהים ברא את העולם זה השקר, השיגעון הכי גדול בעולם. ועכשיו, אחרי שהבנת את זה, עכשיו תאמין נגד השכל, כי זה נקרא אמונה. אמונה פירושו שאתה מבין שזה לא הגיוני, שאתה מבין שזה שטות, שאתה מבין שזה שקר, שאתה מבין שזה טירוף חולני לומר שאלוהים ברא את העולם, עכשיו תאמין, ועכשיו נראה אותך מאמין. ובעצם אף אחד לא יכול להאמין, ולכן כל בעלי הישבות והיינו יעזבו את הדת המטופשת של היהודים, ואחר כך יחפשו את האמת וכו' וכו', עד שיכירו את האלוהים האמיתי, שזה כבר עניין אחר. אבל התלמידים של רבי נחמן, שלא היו חכמים גדולים, כמו כולם, כן? כי זה הכל שם, זה קונספט של שקרים, כן? אז הם לא היו חכמים גדולים. אז אמרו, כן, רבי נחמן אמר, לא לחקור, אז אנחנו לא חוקרים. מה לא לחקור? למה לא לחקור? תסתכל בשכל שיש בכל דבר. רבי נחמן אמר שבן אדם צריך להסתכל ברמזים של ים החוכמה שהחכם מרמז לו. רבי נחמן אומר, יש דברים שאני לא יכול להסביר לך אותם. אתה חייב להבין אותם מעצמך. אם אתה לא תבין אותם מעצמך, אתה תישאר מטומטם. רבי נחמן אומר, בפרט בדברים של מסירות נפש. בפרט בדברים שקשה לעשות, אני לא אגיד לך לעשות. לא רק שאני לא אגיד לך לעשות, אני אגיד לך, אל תעשה. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, תדע לך, שאם אני אומר לך, אל תבוא אליי בראש השנה, אני אוסר עליך מכל מקום, אל תבוא אליי בראש השנה, אתה צריך בכל זאת לבוא לראש השנה. רבי נחמן עוד דבר אמר, אם אני אומר לך, בדבר של מסירות נפש, אל תעשה אותו, אני אוסר עליך, אסור לך, זה מסירות נפש, אל תעשה, תעשה אותו בכל זאת, כי אני רוצה שתעשה אותו. מה זה נקרא להיות בראש השנה אצל רבי נחמן? פירושו למצוא תשובות לחלל הפנות. רבי נחמן אוסר עליך, אבל ברור שהוא רוצה שתעשה. עכשיו, אם אתה מטומטם, זה נקרא בחירה חופשית. ישיר למשה יום אחד מדעתו. אם אתה מטומטם, אז אתה אומר, טוב, רבי נחמן אמר שאסור לחקור או לא לחקור. אסור, מטומטם. אתה אומר, אני יש לי אמונת חכמים גדולה. זה לא שיש לך אמונת חכמים גדולה, זה שיש לך טמטום מאוד גדול, כן? אתה פשוט מאוד מטומטם, אתה מפחד לחקור. ומי אמר בכלל שמה שרבי נחמן אומר זה נכון? מי אמר? אולי רבי נחמן אמר שזה... שצריך להאמין וצריך לכפור. מי אמר? מה, אנחנו פה חבורת שקרנים אוכלים? כי אם יש הוכחות על התורה שלנו שהיא לא נכונה, אז יאללה, זרוק אותה לפח. מה אתה ממשיך להחז בקרנות המזבח? צא מזה. אבל רבי נחמן, ברור שהוא רצה שתחקור. ולכן רבי נחמן אסר עליך לחקור כדי שיהיה לך בחירה חופשית, ואתה תגיד, בכל זאת אני אחקור, כי זה מסירות נפש. כי משה רבנו שלא היה לו מסירות נפש, הוא אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך, אני רוצה למצוא את התשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי. מה אלוהים אמר? לא ירני אדם בחי, אתה לא יכול לראות אותי. אז מה משה עשה שהלוזר פחדן? מה משה עשה? משה אמר, טוב, לא ירני אדם בחי, נגמר, לא צריך, אי אפשר. למה? כי במסירות נפש הוא לא היה מוכן ללכת קדימה. הוא נשאר לעמוד מרחוק, הוא לא נכנס אל הערפל, הוא נשאר לעמוד מרחוק, אבל אם היה לו מסירות נפש אמיתית, אז אמרו, בסדר. מה הבעיה? אז אני אמות למען קידוש השם. מה הבעיה? וזה איזשהו בעיה. אחדה, רבי נחמן ממשיך פה, אחדה. אם יש צדיק גדול שהוא בחינת משה, כי ביהדות משה נחשב לצדיק הכי גדול, אז רבי נחמן לא רצה להגיד להם, תקשיבו, משה רבנו שלכם היה מטומטם. אז הוא אמר, לכם רבי נחמן תמיד דיבר, אם אתה תהיה צדיק כמו משה, מה המשמעות של משה? מה משה מייצג בתפיסה הדתית? בתפיסה הדתית משה מייצג את אותו אחד שראה את אלוהים. זה בעצם הייצוג של משה. משה מייצג את זה שראה את אלוהים. שרבי נחמן אומר, בגוף ראשון, הוא לא היה כמו חבורת המטומטמים שאחריו שמאמינים לו, כן? הוא דיבר עם אלוהים ישירות. למרות שגם הוא לא דיבר עם אלוהים ישירות, כי הוא רק ראה את התחת של אלוהים. כי מה אלוהים אמר לו?
וראית את אחוריי, את פנה לא תראה. זאת אומרת שהוא לא באמת ראה את אלוהים. אבל הוא האמין, גם הוא היה טיפש. כן, אבל בכל מקרה, משה מייצג את זה שתקשר ישירות עם אלוהים. אז רבי נחמן, לכן שרבי נחמן תמיד אומר, משה, משה, הוא בעצם מתכוון לומר, אם אתה תגיע לדרגה שבה אתה מתקשר ישירות עם אלוהים, לא באמצעות מתווכים ושליחים, אז מה אז? הוא צריך דווקא לעיין בדברי האפיקורסות האלה. ואף שאי אפשר להשוון כנען, על כל זה על ידי עיונו שימיין שם, הוא מעלה משם כמה נשמות שנפלו ונשקו בתוך האפיקורסות הזאת. כאילו מבוכות וגושות של האפיקורסות, באים מבחינת שתיקה, בחר שאין שכל, כאילו ילד הדיבור, אין תגור כל הדברים, והדיבור הגבול, אבל בחלל הפנוי שמקיף, כי בכל אין שם שום דיבור, ואפילו שכל ולאותיות, ועל כן כל המבוכות מבחינת שתיקה, כמו שמשה שאל, רבי תחל ביקים, אז פרו וצחרה, ישיבו לשתוק, אחלה במחשבה, שהוא למעלה על הדיבור, ועל כן אתה צריך לשתוק על שאלה ושקור מבחינת על המחשבה, שאין דיבור לעשב אותה. ורבי נחמן אומר, השאלות שיש שם הן בחינת שתיקה, וצריך להאמין ולשתוק, ועל כן אסור להיכנס לשם, אלא כי אם צדיק שהוא בחינת משה, כי משה הוא בחינת שתיקה, שנקרא קורת פה, שהוא למעלה מן הדיבור, ועל כן הצדיק צריך דווקא להם שם להעלות את הנשמות, כן? אז קודם כל רבי נחמן פה מרמז, שלמרות שאמרתי לך שאסור, אבל תבין שמצד האמת, צריך להעיין שם. למה צריך? מי אמר צריך? רבי נחמן אמר רק צדיק גדול צריך. כן, כן, אבל כל אחד ואחד צריך להיות צדיק גדול, כן? זאת אומרת שכל אחד בשלב כזה או אחר צריך להעיין שם. והמהות של הצדיק הגדול, למה הוא צדיק גדול? לפחות לפי הפשט, למה הוא צדיק גדול? כי הוא יכול להעיין שם ולהישאר באמונה. זאת אומרת שאם אתה לא מסוגל להעיין שם ולהישאר באמונה, אז אתה לא צדיק גדול. אתה לא צדיק גדול. זאת אומרת שכל אותם צדיקים במרכאות, חכמים, קדושים, עליונים, כמו הארי וחבריו, שכביכול נחשבים לצדיקים גדולים, בכלל לא היו צדיקים. בכלל לא היו צדיקים. למה לא היו צדיקים? אפילו משה לא היה צדיק. למה? כי הם לא נכנסו לשם עם השכל, עם האמונה. זאת אומרת, הם נכנסו לשם עם השכל. זאת אומרת, הם עדיין לא הגיעו לדרגת אמונה. זאת אומרת שהרמח"ל והארי וחבריו, שתרצו את הנושאים האלה, הם בכלל לא היו צדיקים. כי צדיק אמיתי זה מישהו שמבין שזה נגד השכל, ואף על פי כן מאמין. שמצד האמת מאמין לזכור, מאמין זה לא טיפש, כן? מאמין פירושו שיש לו את השכל האמיתי שהוא יודע ששכל, זה נקרא מאמין. אבל הם עוד היו בשכל התחתון, הם אפילו לא קלטו שמה שהם אומרים זה בכלל שקר, כי הם היו כל כך מטופשים, שאפילו להבין שמה שהם אומרים זה שקר הם יבינו בכלל. ופה רבי נחמן מביא את הנושא של, משה. שאמר לו שמשה עלה לשמיים, לפחות בסיפור, כן? כי משה לא עלה לשום מקום. אז שמשה עלה לשמיים, אז מה שמסופר, מה שהוא אמר לו, הוא שאל את אלוהים, רגע, למה צדיק ורע לא רשע וטוב לו? כן? כי משה היה אפיקורס לא קטן, משה חשב שאלוהים הוא רשע. אז הוא אומר לו, רגע, למה צדיק ורע לא רשע וטוב לו? למה? זה לא אומר לו שתוק, ככה עלה במחשבה לפניי. רבי נחמן אומר, לכאורה, מה בעצם הוא יותר אצלו? מה זאת אומרת שתוק ככה לנו מחשבה לפניי? רבי נחמן אומר, שתוק ככה לנו מחשבה לפניי, הכוונה היא שתבין שהמשה שהיה מטומטם, הוא כפשוטו שתק, אמר, טוב, ככה אלוהים אמר, אני מאמין לו, שתוק, ככה לנו מחשבה לפניי. משה היה מטומטם, אמר, כמו שאלוהים אמר לו, מה אלוהים אמר לו? אלוהים אמר לו, אני רוצה לראות אותך, אמר לו, אי אפשר, אמר, טוב, אני שותק. הוא רצה להיכנס לארץ ישראל, רצה ערך הפיים, רצה עתיק הסתימה, רצה את השכל הזה. אלוהים אמר לו, אל תוסף, לא אוסיף, כן? הוא שאל את אלוהים שאלה. אלוהים אמר לו, שתוק, ככה לנו מחשבה לפני, ככה אני רוצה. שתק, כי משה היה טיפש, כן? אבל רבי נחמן, כי הוא לא המשיך לשאול, מה זאת אומרת שתוק ככה לנו מחשבה לפני? למה, מה קרה שאני אשתוק? מי אתה בכלל? מה השכל שלך? מי ברא אותך? מה זאת אומרת שתוק ככה לנו מחשבה לפני? צריך לזות, מה אתה מפחד? מה אתה מפחד מאלוהים? הרי אתה שווה ערך אליו בכלל. אנשים נלחצים פה בסיפור, אבל הם לא קולטים שאלוהים רק עושה לך פה ניסיון, אך הוא מלך עשה חומות. אבל המלך רוצה שתנצח את החומות, לא רק שהוא עשה את החומות, הוא רוצה שתיכנס לתוך החומות. כי אם אין אנשים שכל בקודקוד, הרי מי גורם לי לרצות לשאול את אלוהים שאלה? הוא עצמו, אז ברור שהוא רוצה שאני אשאל אותו, למרות שהוא גורם לי לא לרצות, ברור. ברור שהוא אומר לי, אל תשאל, ברור שהוא רוצה שאני אשאל.
בכל מקרה, אבל משה לא היה לו את האומץ לשאול את אלוהים, כי לא היה לו הזוד הקדושה, הוא היה נקניק, מה שנקרא. מלכות בלות הגאלה, הזוד הסדרה אחרה, היה לו את הגאווה. הזוד, מה זה גאווה? גאווה זה נקרא הזוד בסדרה אחרה. משה היה גאוותן מאוד גדול, הוא עדיף להישאר קיים, הוא עדיף לחיות, להישאר קיים, מאשר לחקור את האמת. כי אם הוא לא היה מפחד, אבל רגע, אני רוצה לחקור את האמת בכל מחיר, בכל, לא משנה, גם אם זה יעלה לי בחיים שלי, אני מוכן. אבל משה אמר, לא הרי אני אדם ברחי, עצר. אבל רבי נתן פה מסביר ששתו כך עלה במחשבה לפניי, הכוונה היא שתבין שיש שכל גדול יותר. זה הכוונה, שתבין שמצד האמת זה בכלל אחד. שמצד האמת, לא מצד האמונה השקרית של הדתי, מצד האמת שהם בכלל אפילו לא מבינים את זה. הם עדיין חושבים בכלל שיש... הם לא, בכלל לא הגיעו להבנה הזאת, כי הם עדיין מאמינים באיזה אליל. אבל בנך אמרת, תדע לך שמצד האמת, זה בכלל אחד הדבר הזה. עכשיו, מה הדבר הכי קשה בעולם? מה הפעולה הכי קשה בעולם? מה הדבר שהכי קשה לעשות בעולם? הדבר שהכי קשה לעשות בעולם זה לא לעשות שום דבר. הדבר הקשה ביותר לעשות, זה לא לעשות כלום. מה הדבר שהכי קשה לעשות? לא לחשוב על שום דבר. מי מסוגל לא לחשוב על שום דבר? אי אפשר לחשוב על שום דבר. מה זאת אומרת? אתה תמיד חושב על משהו, כן? גם אם אתה חושב על מקום ריק. זה מקום ריק, אבל אתה יודע, חושב על משהו. מה הדבר הקשה ביותר בעולם? לא להיות קיים. מי יכול לגרום לעצמו לא להיות קיים? מי יכול לגרום לעצמו לא לרצות? מי יכול לגרום לעצמו לשתוק? הדבר הקשה ביותר בעולם זה לשתוק. עכשיו מה אלוהים אמר לו? מה לפי מה שרבי נחמן מבנה רבי נחמן? אלוהים אמר לו שהוא שאל אותו שאלות, אמר לו תשתוק. אבל מי יכול לשתוק? מה זה לשתוק? לשתוק פירושו, אל תשתמש בשכל שלך. מי יכול לא להשתמש בשכל שלו? אין אפשרות לא להשתמש בשכל. כי אם בן אדם אומר, טוב, אלוהים אמר לי לשתוק. אבל רגע, ולכן אני אשתוק. מה אתה עושה? אתה משתמש בשכל. כשאתה אומר, אלוהים אמר לי לשתוק ולכן אני אשתוק, מה אתה בעצם עושה? אתה לא שותק, אתה בעצם משתמש בשכל. לשתוק פירושו, לזרום עם עצמך. זה נקרא לשתוק בלי שום שכל. לא להיות שיפוטי לעצמך. עכשיו, אם באינסטינקט שלך זה לשאול, זאת אומרת שלשתוק מה פירושו, לשאול. אנשים לא מבינים את זה. כי אם אתה אומר, אם אתה מנסה לשנות את עצמך, זה נקרא שאתה לא שותק. אם אתה רוצה לשאול ואתה לא שואל, זה נקרא שאתה לא שותק, אתה נקרא שאתה מתחיל להתחכם, אתה עושה פה חוכמות, אתה לא שותק, אתה משתמש בשכל. בכל מקרה מה שאני בא לומר, שהשתיקה זה הדבר הקשה ביותר בעולם, ואלוהים אמר לו תשתוק, שזה בעצם מתגר אותו עוד יותר, אבל איך אני יכול לשתוק? רבי נחמן אומר, אשר נתן חוכמה בהמה, מלאכה גדולה להיות כמו בהמה. הדבר הקשה ביותר בעולם זה לא להשתמש בשכל, אתה צריך את כל השכל שבעולם, כדי לזרוק את השכל. לא כמו המטומטמים שיכולים לזרוק את השכל, זה להמשיך להיות דתיים, כן? לזרוק את השכל פירושו, שתהיה חכם כל כך גדול, עד כדי כך שבשכל שלך תבין שהכל אחד, ואז ממילא לא יהיה לך שום שכל. כי אם אתה משתמש בשכל כדי לזרוק את השכל, אז עוד לא זרקת אותו. אבל אם הפכת להיות חכם אמיתי, אז אתה לא צריך להתאמץ כדי לזרוק את השכל, פשוט אין לך שכל, אתה פשוט מבין שזה אחד. אז קוראים שאין לך שכל, כן, אבל באמת ברוך שיש לך שכל. ודע, ומה זה נקרא מעלה את הנשמות? שרבי נחמן אמר מעלה את הנשמות, מה הכוונה מעלה את הנשמות? הכוונה היא שהשאלות האלה, איך מעלים את הנשמות? מה זה נקרא נשמות? נשמות הכוונה היא התגלות של הבורא בבריאה, זה נקרא נשמות. יש פה הרבה משמעויות מה הכוונה אתה מעלה את הנשמות. הכוונה בפשיטות, שעל ידי שבן אדם לא מפחד, אלא ממשיך, כי בתוך כל אחד ואחד רבי נחמן אומר, מה זה תחיית המתים? שבחינת משה שבך תחיה. מה זה משה? משה זה הדעת. זאת אומרת שכל אחד ואחד צריך לעיין בחלל הפנוי ולעבור אותו באמצעות בחינת משה שיש לו. כי כל אחד יש בתוכו את בחינת משה, כן? כל אחד יש בתוכו את אלוהים. לאלוהים יש תשובה לשאלות האלה, כן? כי הוא השכל הגדול ביותר. אבל כל אחד בתוכו יש את אלוהים. זאת אומרת שאתה יכול עם השכל של אלוהים שיש בך להיכנס לתוך החלל הפנוי ולצאת בשלום, אין שום בעיה. רק שתדע במה להשתמש, תנסה להשתמש בשכל של אלוהים, לא בשכל שלך. ועל ידי שהאדם מעמיק שם וחוקר בחלל הפנוי, על ידי כן הוא מעלה את הנשמות. זאת אומרת, בסופו של דבר, הוא את כל השכלים המצומצמים, הוא מקשר אותם לשורשם. זה הכוונה, ולא להתעמק בזה בעיקר, כי זה לא באמת משנה אם הוא מעלה את הנשמות, לא מעלה את הנשמות.
אפשר להבין בזה, אבל זה לא עיקר העניין.